בנו מקום לטלט. וואו. אני עושה את ה-16-8. מה זה? 8 שעות אוכלת, 16 שעות מתבחינת על זה שלא אוכלת. בואו נשחק משחק. כולם שמים את הטלפונים באמצע השולחן. עד סוף הערב, כל הודעה שנכנסת, כולם רואים. אני סוף יום עבודה, תן לי רק להעיף את המכשיר הזה ממני. בטח, סוף יום אתה עם ספר יושב בסלון. אני באמת חושב שזה רעיון לא טוב. למה? כי יש לך מה להסתיר? אני כמו מטומטמת. אני עושה דיאטות, אני מרעיבה את עצמי, ואתה כלום. אם היא חושבת שהיא תיקח את הילדים שלנו ותעבור איתם לתל אביב, אז היא חיה בסרט. למה לא סיפרת שאתה הולך לטיפול? את כועסת שלא סיפרתי. זה ממש לא כמו שזה נשמע. מנים?